זרקו מלא מלא סמוקים פה, כן. הורדתי אחד, כן, זה אני. הורדתי אחד, הוא על הרצפה. לא יודע אם הוא יודע איפה. אני רואה עוד אחד רץ לכיוון הסמוק? כן, נשמע הגיוני, הורדתי אחד. מישהו בבית שלי נראה לי. מישהו בבית שלי! הרגתי אותה. עזרתי אותך שהוא קרוב בבית שלך. יש אחד בבית הצהוב עדיין, בתוך הסמוק. נראה לי שיש עוד מישהו בבית שלי. כן, יש עוד מישהו בבית שלי. תומר, אתה כאילו לא עושה כלום? כן, רק עשו קצת חובה. פגעתי שתי יריות בבן אדם שרץ להרים את הבן אדם שהפלתי. הוא ירים אותו, אין לי איך לעצור אותו. אני בא לכיוון רועי. צריך לדבר. תזהר, בבית של רועי יש אנשים. יש אחד בתוך הבית שלי קומה ראשונה. שומע, אתה רואה, מתרוצץ פה. הרגתי את חבר שלו. הורדתי את זה שהורדתי... עוד פעם, הפעם גם בהדשוט. זה לא זה שבתוך הבית. לא, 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 זה בחומה, יש שני אנשים, בחומה מולי. אוקיי, הוא פה, כן, I see him now. הוא ליד הדלת לכיוון דרום, כמה שאני ראיתי. אני לא יכול, אני לא מסתכל עליך אפילו, אני... אני מסתכל דרך חלונות בבית שלך, אבל אני לא רואה אותו. אני מסתכל על החומה. הרפאתי את שניהם. הרגתי אחד, אני הולך להרוג את השני עכשיו. למה הוא לא יוצא לעזור לחברים שלו? לא יודע. הוא יודע שאני בא. נו, ו... אז נשאר רק אחד בתוך הבית שלי, נכון? כן. אני הולך להרוג את זה שהפלתי. אז איפה הוא מדבר? אוקיי, זה שהפלתי מת. יש מצב שאתם עושים קונברג' שאני אנסה להרוג אותו? כן, שנייה. אני אבוא. פשוט שער חי בינתיים. כן. הכחול מגיע גם, אני רוצה ללכת לפה. הוא בקומה הראשונה? כן, כן. מת. נייס. אוקיי. גוד ג'וב, גן. זה אוטו שם? כן, יש ג'יפ. אני הולך להביא אותו. תגיעו לכיוון הכביש. הג'יפ בדרך של רועי בעיקרון. אז רועי יגיע אליו ראשון. הוא לא יראה אותו, אבל הוא יגיע אליו ראשון. אני רץ ישר אליו. כן, אני יודע. פשוט לא שומעים אותי. אתה תמיד מחטיא את הרכבים האלה. אתה, אני בא לאסוף אתכם. אוקיי, אז אני מחכה פה על הכביש. אבי, תנהג שאני אכנס, אני רוצה לסדר את הדיסקורד. סבבה. תומר? קיצר, אני לא יודע אם שמעתם, אבל יש לי פרסט אייד פיינקילר, אני עוד איזה דריק אחד ויש את הבן. היה אני ככה פרסט אייד. הדברים שאמרת זה ספרים כאילו? לא, זה הדבר היחיד שיש לי, אבל אין לי בעיה לתת לנו כי אנחנו במצב הגוף. יש לי פרסט אייד ספר, אין לי אנרגי דרינק אחד. אז אני אתן לך אנרגי דרינק אחד, אני אקח את הפיינקילר או משהו כזה. זה יותר פצוע. אני אף פעם לא מצליח למצוא גם כפול 4 וגם צלפים. אני חייב לך כפול 8. כן, אבל אין לי צלפים, אבל אני אשמח לכפול 8, אבל לא במקום כפול 4, כי אין לי משהו עובד. לא, טוב. אני יכול להביא לך את ה-VSS, כי אני לא פוגע איתו. לא, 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 אני גם לא פוגע איתו. אבל אם יש לך VSS, אני מוכן לקחת את המשתיק שלך. אין לי משתיק. של ה-VSS. זה לי יש משתיק.
קצר, אבל... טוב, יש לי את זה משתיק. אתה מתרפות? עדיין לא פגעו חדש. אפשר לעצור פה ואז להמשיך. ככה, רגע לבית. פה, אוף, יש פה שתי אנרג'י דרינקס ותחמושת, בואו ניקח את התחמושת. אני רואה רק אנרג'י דרינק אחד. ניקח אנרג'י דרינק אחד, אני אקח לשני פה. יש פה כפול ארבע ספייר. אני אקח אז, אם לא אכפת לכם. אני רוצה. כאילו, אני לא הולך לפגוע כלום עם ה-VSS, אז אני לפחות מעדיף שיהיה לי על ה-M4. אני משתמש בבנדג'ס כדי לא לבזבז את ה... יש פה RDS, מי שצריך, תומר, יש פה עוד תחמושת ה-VSS. יש לי 160, אני לא חושב שאני צריך. יש אני לקחתי. אבי, יש לך איזה שתי בנדג'ז להביא לי? כן. זרקתי פה 5. לא. תודה. טוב. כולה בא ממש קרוב, אפשר פשוט ללכת לעשות את הפארם. יש להם מישהו ספייר אנרג'י דרינק? כך. היה פה שניים, השתמשתי באחד, הרנתי את זה כאילו. זאת אומרת לקח אחד גם. אוקיי. נקסט. ואתה הייתי כפול ארבע? לא, הוא בבית, במטבח. יש עליי, אני אקח. אתה לקחת אותו? כן, קח. What the fuck? נקסט. הגענו. טוב, אלה סת של לונג ג'רני. רגע, אני אסתיר אותו מהבתים. סגור. נראה ככה. יש עוד בתים? תחיו את הכתבה. יש הרבה בתים. כן, אתה רואה אותם במינימום. את כולם. יש פה M4 זה extended mag. extended mag אני מאוד צריך. אז ממש כמה שירותים. הוא סופרסור וכדורים לביס. פאט פיד ניבה בשירותים אמרת? כן. סטארלורד ג'קט. I like me some סטארלורד ג'קט. אם מישהו מוצא איזשהו extended mag ל-VSS. אין. לא משתמש בה. טוב. אז לשניכם יש משתיק? יש לנו שתי VSSים גם. Sounds good. רק צריך למצוא מישהו מספיק טוב כדי להביא לו את כל זה. אני רואה כמה כדורי ניסיון. הרכב שמולנו ליד העץ לא נראה. מה זה מולנו? הבאגי? לא, רכב לבן. דאצ'ה. אני לא רואה. באמת? הוא פייסינג איסט בעיקרון. נראה קצת יותר מדי עקום אבל... הוא פונה לכיפור כאילו, ליד הכביש גם. נשמע כמו פייק ניוז. טוב. עוד רגע נדע איפה זה מצטמצם. I am star lord! עד שזה נצטמצם. לא, חוק. לא. הר הזה גם מחסך חצי מהשטח. 50 אנשים זה לא... הייתי אומר להגיע לאיזה בית פה ולהתקמפר בו. כי אז יש לנו את הנער מאחורינו כדי לברוח אליו.
like a risky plan, but okay. מאיזה בחינה ריסקי? כאילו זה דורש לעבור דרך חלק גדול מג'ורג'ו. איפה עוד דסיה שהבטחתם לי? פה בהמשך, על הכביש. לא רואה. על הכביש ממול, בנורף. אוקיי, אני מניח שתיקח את הג'יפ ונגיע אליה. אוקיי, מעדיף דסיה מאשר ג'יפ. יותר מוגן תכלס. אתה אומר? כנס. גם אין דלק בג'יפ. אתה נוהג רואי. What? No. אוקיי. Where to? הייתי מעדיף שלא. ומה where to? ממש סימנתי where to. אוקיי. יא סגור. גם מחוץ לאיגוד. למה אנחנו תופסים הקרונות בקצה העיגול שם? כי יש דרך לצאת ממנו די בקלות ולא לעבור דרך כל העיר. כן, אבל... אז בעיגול הבא זה יכול להיות קשה לעבור. לא, להפך, המקום קל לעבור לעיגול הבא כי יש לך את הנהר מאחוריך. אתה פשוט הולך, קופץ הנהר וממשיך הלאה. כן, אבל אני אתקדם נגיד לתוך ההר. אנשים על גשר, ממש לידינו, ממש לידינו. אני פתחה הדלק. הוא יורד לנו. אה, הוא יורד לנו. אה, הוא הרג אותי. מי גאד. יש לי 1 HP. ויש אנשים בספר. כנסו לבית. מהדלת שאין פה? אוקיי, יש דלת, אני בתוך הבית. זרקתי פה פרסט אייד, רואי. סורי, תומר. יש לי פרסט אייד, אני בסדר. זרקתי בכל זה. חלק מהדלתות פה פתוחות. תיזהרו. טוב, הוא היה ממש כאילו לידינו, כן? בתחנת דלק. כן, זה לא כזה קרוב. הוא הרג אותי בשתי כדורים על זין הזה. עוד הייתי במושב הקדמי. יש פרסט אייד על הגג פה, לקחתי. זהרו, כי הוא לא נראה מהאנשים שמוותרים. אני רואה אותו. איפה הוא? ליד התחנת דלק. אה, הוא עדיין שם? כן. הוא מגיע אליו עוד רואה רכב עוד שנים. הוא נלחם עם מישהו על הגשר, לפי איך שזה נשמע. מי יורה את ה-VSS הזה? לא אני. עוד שיש לו חברים עם VSS, או שיורים עליו. יש איפשהו פה מישהו עם VSS באחד הבתים. בבתים שלפנינו, כאילו. נראה לי בבתים הפינתיים יותר. לא ראיתי אף אחד מת ל-VSS אבל. לא, אבל הבן אדם ירה איזה 40 כדורים. מי שירה את מכיוון הגשר עכשיו? אני רואה אנשים על הגשר. יריתי בו קצת, אבל החטאתי. כמה רחוקים על הגשר? הפינה של הגשר בצד שלנו. אני בא אליכם למעלה. לא יודע כמה זה חכם, כי רואים אותנו מאחורה. יש עוד אנשים על הגשר עכשיו? פגעתי בו פעם אחת. בתוך העיגול, נכון? כן. סימנתי בערך איפה הוא עכשיו. העיגול הבא קצת בהמשך. היי, אני רואה אותו, הם עברו בטיח. היי, ראיתי רץ. יש שם עוד, יש שם עוד. זה יותר מבן אדם אחד. רק אחד עבר, אבל הנה עוד אחד פותח את הדלת. יש גם יריד צפון. בדרום כאלה. הורדתי אחד. תוך העיגול יענו. הרגתי אחד. עוד שנייה ימות. מת. פגעתי בעוד אחד, אבל לא הפלתי אותו. הבאתי לו עד שאתה...
זה לדעתי שתי קבוצות שונות. מי שומת שם, כן? אני הרגתי את הבן אדם שמת. אני הרגתי את הבן אדם שמת שם. נראה לי הייתי מיוטד עד עכשיו. צריכים להתקדם. יריתי והפלתי שם מישהו. יש שם עוד אחד שהבאתי לו אקשוט. הוא עדיין מאחורינו. בואו נתקדם. אני חושב שאני אקפוץ מהגג פה ואתקדם. גאט, זה ממש לא רעיון טוב. אז אל תעשה אותו. זה ארבע קומות. יאללה, תומר, נסכים. אתה תצא קודם, אני אחריך. צד שמאל, מאחורי החומה? כן, נראה לי שהרעיון שלי היה יותר חכם. הורדתי אותו, הורדתי אותו. אני הולך לקחת לו את הספרסר שלו. הוא לא לבד אבל. אני רואה את החבר שלו בהמשך, תומר? הרגתי אותו. כן, כן, הם שניהם, כל קבוצה מתו. אם אתם יכולים להביא הילינג זה יהיה נחמד. אני רץ לעיגול אבל. לקחתי את ההילינג שלו, אני רץ. השגתי 4 פרסט אייטס, 3 פרסט אייטס ו-1 פרסט קילה. נשמע טוב. נראה לי שזה כל מי שהיה כאילו ב... מאחורינו. זה סייפ איפה שאתם עולים שם? לא. אפילו ממש לא. אני לא רואה אלטרנטיב זה אבל. ושלא ירגו אותי כי אני מחצה עיגול. אני בפנים. מה שנלחמים על החר או משהו. מה טוב? אני רואה מישהו בקצה גובה. אני הולך לעלות על החרא הזה. S-E, S-E קצה גובה על ההר. בלי סקופ אני רואה אותו. טוב. What the fuck? עברתי דרך המדרגות. אני יכול לפגוע באלה על ההר. אתה יכול, אז לך על זה, יש לנו... יש לך משתיק. אני מתרפש שנייה ואז אני... אני לא פגעתי כלום. אני לא יודע כמה אני צריך להרים את ה... פשוט תכווין. אתה נמצא 300 מטר מההר, תעשה... אתה יכול לעשות כזה פייג'אפ, אתה יודע, לעשות אפס, איפוס. כן, לא תודה. יש שם ג'יפ על ההר, אני רואה שם שני אנשים. פגעתי באחד. יש שם כמה אנשים, אנחנו צריכים לרוץ אליהם, אבל מימין. פגעתי באחד עוד פעם. אנחנו צריכים לרוץ אליהם. יש דרופ ב-195 בדרך שלנו. טוב, אני מניח שאני ארד מפה. אנחנו רוצים דרך ה... אתה יכול לו לזרוק לי איזה פיינקילר או משהו? זרקתי לך פרסט אייד, קח פיינקילר. פה. כן, כן, זה לא אני, אני בא. טוב, אני איך ארוץ לך בעניינים שם, אני מניח. נראים עסוקים. הבתים פה פתוחים, זה נשמע כיף. אה, מהצד שלנו. ראיתי אותו, הוא ממש ב-75. אה, צד שמאל שלנו. כן, והוא השתתח. פגעתי בו. אגדו, זה ישר. הוא מת, הוא מת, הוא מת. לא, יש שם עוד שתיים, הורדתי אחד. קבוצה אחרת, אני לא רואה את האחרים. הם רחוקים יותר. פגעתי בו עוד כמה פעמים. תתקדמו לתוך העיגול קודם. הוא ימות מהעיגול, פשוט תתקדמו לעיגול. יש לו שם חבר, וזה שיריתי בו מת מהעיגול. אני בתוך העיגול, יש פה דרופ. הם רצים, הם כולם. הורדתי עוד מישהו ב-195. הרגתי מישהו לבד ב-195. מת. ישב. הוא עשה לוטינג לדרופ לדעתי, אז אתה יכול לבדוק אותו. לא יודע. הרגתי עוד שני אנשים. העיגול הבא די קרוב אלינו. רק תיזהרו מקצה ההר. אה, הם ירדו כבר. אני מניח. למרות שאני לא רואה אותם. אני רואה בשם ירדו. תומר, אני רץ לכיוון שלך. שמרה. בעיקרון מצד ימין אמור להיות נקי לדעתי. אני רואה גופה עם נשק מולי. זה שהרגתי בטח, לא? אוקיי, הנה עכשיו הגופה נעלמה, כן.
העץ שלי לא עובד מספיק. That's what she said. עדיין על ההר. מצוין. אני רואה אותם. אנחנו בתוך העיגול. אני רואה אותם בסאופיסט. הם מתחת לדרופ כזה, הם בתוך העיגול אבל בדרופ כזה. אני הולך לבדוק מה היה לו, אולי היה לו הילינג. אני אמרתי לכם איפה יש לפחות אחד, אם לא שתיים, ואנחנו לא, אין הרבה אחרים. אני רואה אותו, ראיתי אותו ב-105 על ההר. פגשתי בו פעמיים בבן אדם בסאופיסט. ויש עוד אנשים, הם כולם שם, הם כולם שם. אבל יש עוד קבוצה. לא, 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 הם כולם שם, אני רואה ארבע שם. כן, אבל יש עוד קבוצה. אוקיי, יש שם לפחות ארבע שאני ראיתי. אני ראיתי אחד על ההר. הוא שם, הוא שם, למה אתם לא יורים בו? אני לא רואה אותו מאיפה שאני. הורדתי אחד, הורדתי עוד אחד, אני מתקדם. מהאזור שאני נמצא בו, אני יכול לראות אותו. אני רואה אחד, אחד קפץ. הרגתי אחד שם. אני הורג אחד עכשיו. שני אנשים. אחד באמת, השני קפץ באיסט. אין לי יותר כדורים ל-556, למישהו יש? תומר מעליך. אני לא קרוב אליך אבל. תומר אחד יורד ממש ממך, תיזהר. חכה לו. הוא האחרון, אה לא, יש שניים, אז יד צמוד זה לי, אז אני מניח שהוא קפץ עליו. אני הרגתי את חבר שלו. הרגתי מישהו? אני לא רואה איפה חבר שלו. יש עוד אחד, עוד אחד. אני לא רואה איפה. הוא בתוך העיגול אגב. יש לי עוד שבע כדורים. הוא צריך להיות פה, מעליי. או, הוא הורגתי! הוא עליי, מעל העץ שלי! הוא הורג אותי על העץ שלי, עשיתי את הגופה שלי. טוב, שבע כדורים ננצח. כן, אין לו כלום. אם אתם באים מלמעלה אין לו איפה להסתתר. אני מעליו, תומר אל תמות. הוא על הגופה שלי. אם אתה יכול לזרוק עליו רימון אתה תהרוג אותו גם כן. יש לי רק סמור. יש לי רימון. הוא אליך, תומר הוא לידך, הוא לידך. על העץ שלך. הוא ראה אותי, נסעתי. תומר מימין! נייס. אוקיי, אתה מבין שלא ראיתי אותו עד עכשיו, כן? הוא היה מתחת ל... בסדר, אני מזמין לך פשוט שהוא יותר ימין מאיפה שאתה מסתכל. גוד ג'אב, גוד גיים. נהגתי 9. הייתי 5.